שלום, שמי אלדד מרום ואני הולך להסביר לכם בסרטון קצר זה כיצד להגדיל את מגבלות המכירה שאיביי מציבה למוכרים חדשים. כידוע לכם, איביי מגבילה את היכולת למכור למשתמשים חדשים עד 10 פריטים/מוצרים ו/או עד $500 בחודש. לאחר מספר מחירות, איביי בדרך כלל תגדיל את הכמויות באופן אוטומטי. במידה וזה לא קורה, או שאתם מעוניינים לזרז את התהליך, עליכם לפנות לאיביי. בסרטון זה נראה כיצד לבצע זאת. היכנסו לחשבון הראשי שלכם באיביי. לאחר שנכנסתם לחשבון, תלחצו על Help and Contact, אשר נמצא בתפריט הראשי מצד שמאל, למעלה. כך תגיעו למסך של שירות הלקוחות של איביי. לחצו על Contact eBay. בעמוד זה, לחצו על הטאב של Selling מצד שמאל עם העכבר. תוך כדי המשך הלחיצה, הזזו את העכבר ימינה, יופיעו תפריט. אחד מהתפריטים יהיה Resolving Selling Problems בשחור, ומתחתיו ישר יופיע Selling Limits. לחצו על Selling Limits. ישנן שתי דרכים מרכזיות להגדלת המחירות באיביי. הראשונה היא שליחת מייל לאיביי. דרך זו מומלצת לכאלה שלא דוברים טוב אנגלית. הדרך השנייה היא שיחת טלפון עם נציג של איביי. זה ניתן לבצע רק בשעות אחר הצהריים בשל הפרש השעות בין ישראל לארצות הברית. אנו נתחיל עם שליחת מייל. לחצו על שלח מייל לאיביי, ואז תגיעו למסך של ה-Customer Service. שימו לב שהסיבה היא Why you may not be able to list your item. שם יש לכם את הריבוע הלבן, תוכלו לרשום שם למה אתם רוצים להגדיל את המכסות שלכם באיביי. כדאי מאוד שתסמנו ב-V send as a copy to your mailbox, ככה תוכלו לעקוב אחרי התשובות של איביי בקלות ובמהירות, ולחצו על send. הדרך השנייה להגדלת מגבלות המכירה היא באמצעות שיחה טלפונית עם נציג של איביי. במסך זה בדיוק יש לכם את השורה במקטע השני שנקרא You can request a limit increase through my eBay or your seller dashboard. תלחצו על my eBay. בעמודה של my eBay חפשו את הטאב של monthly selling limits. מתחתיו ישר יופיע לכם Request Higher Selling Limits. לחצו על זה. אתם תצטרכו להיכנס מחדש לאיביי. בדרך כלל היוזרניים וגם כן הפסוורד יופיעו. אם לא, הכניסו אותם ולחצו על Sign In. אחת הסיבות שאיביי מבקשת להתקשר אליה ולדבר עם הנציגים היא ללמוד להכיר אתכם יותר טוב. למעשה איביי רוצה לדעת שאין איזושהי מכונה שעומדת מאחורי המוכר, אלא זה בן אדם בשר ודם, ולכן במסך הזה רק נלחץ על Continue. במסך הזה למטה מצד שמאל יופיע Call Us, שימו לב שזה שיחה מחוץ לארצות הברית, תלחצו על זה. במסך זה יופיע מספר טלפון שאליו אתם תצטרכו לחייג. שימו לב, יש להוסיף קידומת יציאה מישראל, את הקידומת של ארצות הברית. יש שם קוד שמופיע שם, שימו לב שכאן מופיע קוד בשם 6035265, זה קוד אישי, הוא ניתן למשך כמה דקות בלבד. אם לא הספקתם בכמה דקות האלה לחייג, תצטרכו לקחת קוד כזה חדש, כלומר ללחוץ עוד פעם Contact eBay. שימו לב לשעות, השעות כאן הם מ-6 בבוקר עד 7 בערב בפסיפיק טיים, וברגע שאתם תתקשרו יענה לכם אכן נציג של איביי, תסבירו לו למה אתם רוצים להגדיל את הכמות מחירות שלכם. בדרך כלל הם מאוד אדיבים ויענו לכם במהירות. אז שיהיה לכם בהצלחה.